חברים, שלום לכולם, זה מייקי אמתי, ואני נמצאת בבית של חברה, ויש לנו פה את לינור, שעומת תדבר, תספר לנו על עצמה קצת, אבל היא סיפרה לי על חנות ממש ממש מגניבה, וחבר'ה, באמת היא מגניבה. לא היה לנו המון זמן, אבל אני אחזור לחנות ואני אעשה לכם גם וידאו, בנס ציונה נקראת בלגן. אז זה הפרטים, מי שרוצה, אוקיי? ויש לנו פה הפתעה מאוד מאוד רצינית בשבילכם. מה יש לנו פה? רגע, לינור, את רוצה לספר לנו קצת על עצמך? רגע, הנה, לינור עכשיו מספרת על עצמה. כמה מילים? קוראים לי לינור, ואני בנס ציונה גרה. יופי, מגניב. ומה אנחנו הולכים לעשות עכשיו? פתיחת קופסה. יאה, תני צ'יף. יש. יופי, אז אנחנו נתחיל. בואי, תוציאי מה יש לנו פה. יש לנו פה הפתעה גדולה. אנחנו נמצאים פה בגינה הכיפית. יש היום רוח קצת קרירית, אבל סבבה. יאללה, מה יש פה? משהו שאתם כבר יודעים לפי השם של הכותרת, אבל אני מאוד מתרגשת כי זה הסט החדש שהגיע מארצות הברית. שנה שעברה זה יצא בארצות הברית, אצלנו כרגיל זה מגיע קצת באיחור. 3-4 טופים. טאדאם! וואו, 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 וואו. אז יש לנו זבלונים. והזבלונים האלה ממש ממש יפים. יש לנו פה ביצה שמזכיר לי את הביצה של פוקימון גו. ויש לנו דונאץ עם פרצוף שהרגע אכלתי, מאוד טעים עם שוקולד. ממש טעים. יש לנו את הצ'יפס הזה המגניב. בקיצר, ואמבונגר. אמבונגר, אני לא יודעת להגיד טוב. אבל צמחוני, נכון? אנחנו נגד בשר. יופי. עכשיו, יש לנו שתי קופסות אפתה. אחד את פותחת, אחד אני פותחת. כן. סגור? כן. יאללה. בואי נפתח את הקופסה בעדינות. רגע, יופי. יפה מאוד. במקום הקטנים, החלטנו לקנות אחד גדול, נכון? כן. ובעתיד אני אעשה גם את הקטנים. מעולה, מעולה, מעולה. ואיזה מספריים? לא, יש לנו, תראה פה שיש את הדבר הזה, אז תקרי בעדינות. רגע, רגע, שנייה, לפני שאנחנו... לא ראיתי את האחורה, אוקיי. מאחורה, שאני בלי המשקפיים, זה בעיה. רגע, נעשה פוקוס, 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3? דחוף, אני צריכה טלפון חדש. פוקוס, הלו. כן, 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 לייב. אוקיי, אז זה החבר'ה שאנחנו צריכים לקבל. מי שיודע שיש לי פחים שלמים והמון המון זבלונים שאספתי בטירוף בזמנו, יאללה, נפתח. רגע, פה, שנוכל כולנו לראות. מעולה. יופי. וואו, זה יפים. רגע, רגע, בואי נפתח קודם. בזהירות. אז עם דבק? לא, דבק. רגע, רגע, פוס. אוקיי, הצלחנו לפתוח. רגע, נעשה צילום. זהו, תוציא לנו את החלק הזה. רגע, בואו נעבור. רגע, שנייה. מה יהיה? לא, רגע. זהו, נראה לי התפקסס. אוי, איזה חמודי. עכשיו בואי, תפתחי לנו את זה. בואו נראה מה יש לנו פה. זה מראה לנו מה נדיר, לא נדיר, מה אנחנו אוספים, מה יש לנו, מה אין לנו, את כל הפרטים. זה ממש מרשימה ארוכה. בוא נראה, בוא נראה. יש גם מאחורה. יש לנו ככה, זה החלק מה נדיר, מה לא נדיר, אבל אנחנו עכשיו לא נחפש אחד אחד, כי זה ייקח לנו שנה, נכון? כן. יופי. יש מאחורה? כן, יש גם מאחורה. מה זה? יאללה, בוא נוציא רגע, אני מעניין אותי לדעת מה זה. יש גם מאחורה. אוקיי, אוי, זה חמוד, אוי, שקונקפי. זה, מה הוא נראה לך? אני לא מבין. עוגיה. עוגיה? כן, כי זה... בוא נראה גם רגע. יש בפנים. בוא נראה מאחורה. זה נראה לי עוגיה. יש אז... מצב, כן, זה נראה לי מין עוגיה אוראו כזה. כן. עכשיו, כולם כמובן אפשר לשים על עיפרון, אבל... אבל רקוב. שפינתי, תראה איזה חמוד, תרגישי. אורייט, right. יש פה את הביצה, אני משוגעת על הביצה הזאת, כי זה מזכיר לי את הפוקימון. תראה איזה חמוד! נכון, מתוק? אוי, איזה פונצ'קה. וואי, הוא מתוק. יש כאילו נסדר כאן. אוקיי, נסדר כאן. בזהירות. וכמובן יש את ההפתעה עוד מעט. תעשי קרוב. רגע, רגע. יפה מאוד. זה דובי. שקוף כזה. אוי, דבי קצת. כן. הוא כאילו מהדובים האלה, הג'לי שאוכלים, לפי דעתי. כן. אבל הוא נורא דבי כזה. נכון. יש לו ריח כזה קצת. חמוד. יופי. וזה ממש, אני אוהב את הצ'יפס הזה, הוא מהמם. הוא ממש חמוד. לא, זה פופקורן, סליחה, סליחה. כן. ברור.
הפופקורן נוזל לו הירוק. כן, מגיעים. אוי, הוא חמוד. אני הכי אוהבת אותו בינתיים ואת ההמבורגר. אני אוהבת הכי אותו ואת הריצה. אוקיי, יאללה, אני נוציא אותו. מישהו רוצה לאכול לחם עם ירוקת? מהמם. עומד נגיע להפתעות. נכון. רגע, אני אוציא? כן. אוקיי. שלחתיים. רגע. מה למור להיות? זה, בדיוק עכשיו אנחנו בענייני חנוכה. אני חושבת שזה... אז זה סוג של סופגניה, זה דונאץ. כן. אוי, הוא חמוד נורא. אולי נעשה אותו מפימו. נכון. יופי. תהיה. מה זה? יש פה איזה זבוב מציק. ארטיק, אני חושבת. לא. זה גבינה. גבינה? לא? לא יודעת. רק אחר כך נוכל לראות בדף, נתעמק בדף. כן, זה נראה כאילו כמו ארטיק. מה זה נראה לכם? לי זה נראה ארטיק. אולי חימה. כן. נכון? וואי. הרי זה אוכל. זבלונים אוכל כאילו שמגעיל כזה, ואני עושה פה הסבר לחבר'ה המבוגרים ברקע. זה... זה, אני יודעת מה זה, בקבוק. לא, לא, נו. הבקבוק של החרדל. יכול להיות, יכול להיות. כן. כן. אוקיי, עכשיו יש לנו את ההפתעות, אנחנו מחכים, מחכים, מחכים. רק שנייה, אקשן, חזרנו. יש לנו פה את הסל קניות, אוקיי? יש פה ייצור כזה עם עיניים, חמוד מאוד. יאללה, נפתח, תעזרי לי. כן. יאללה. מה הבעיה? לא משנה. אני אקח את זה. יאללה, תפתחי. וואו, מגניב. סימן שאלה. מה יצא, מה יצא, מה יצא. בגלל שזה הקופסה הראשונה, זה לא מפריע, כי לא יכול להיות לנו כפולים. אז בדרך כלל מה שיש בקופסאות זה rare, זה נדיר. בדרך כלל. יפה מאוד. ותקראי את זה. תחתכי. באכזריות. רגע? לא? רגע? זה הרי הקפה פה הולך להישפך. רגע, זה קפה? רגע. בואו. זהו, הצלחנו לסוף סוף. וואי. מה זה? גזר. גזר? גזר? לא! זה פלפל חריף. זה דפני פלפל חריף. עכשיו, הוא פלוק, הוא פלוק. פלוק זה כאילו, מזכיר עכשיו את הזבלונים, את ה... לא הזבלונים, את הצומצום שיש, ואת הטרולים עם הכתיפה הזאת, אוקיי? אז זה גם קשיח יותר. רגע, רגע. זה לא צילום. הוא חמוד אבל. זה מפלסטיק? אני חושבת, אני מאמינה שזה פלפל חריף, אבל אולי אני טועה. נכון. יאללה, עוד אחד. רגע, נשים אותו כאן על הזה, שאני יודע שזה קופסה. מעולה, עכשיו את זה. אוקיי. וואי. חמודים מאוד הזבלונים. נכון. קצת יקר אמנם. זה עולה 60 שקל. יותר 70, אבל בסדר. אוקיי. אפשר לקנות את היחידים, את הקטנים. רגע. יש גם חדש שיצא. זה החדש. לא, יש גם בסקיות. קנדי. וואו. וואו, מה זה? יואו, איזה מגניב. גומי. גומי. גומי צרכני כזה, רגע. רגע, פוקוס, שנייה, אקח לו קצת זמן. זבוב, זוז. לא, רגע, זבוב. הנה, מעולה. זבוב, לך, יש פה איזה זבוב שמציק לי. אוי, הוא מגניב. הוא ממש יש לו תחושה של דבק, כאילו זה הסוכריות גומי, זה אותו רעיון. כמו זה. ואלה נדירים, אלה ממש נדירים לפי דעתי, מה שיצא לנו. כן, כמו זה בעצם, שזה באמת גומי, וכמו כל אלה. חבר'ה, זהו, זה הסבלונים. אם אתם אוהבים, תגידו לי אם אתם רוצים שאני אעשה עוד סבלונים. אני יודעת שהרבה זמן גם לא עשיתי כדורגל, את הסופרגול. וחבר'ה, עוד מעט ההגרלה בעיצומה. אז עוד כמה ימים, אני מאמינה לקראת סוף שבוע או יום ראשון הקרוב, תוצאות של ההגרלה, תתכוננו. לינור, את רוצה להגיד לנו כמה מילים? סיום? רגע. ביי. ביי. ביי לכולם, והמון תודה. זהו, ביי ביי, מייקי אמתי. איפה שלא תהיו, שיהיה לכם יום נפלא. גם אני רוצה...